שלום לכולם, כאן עידו מוסרי. יום קצת עצוב אחרי שסטיבן הילנברג, היוצר של בובספוג נכנס מרובע, הלך לעולמו. בהחלט עצוב, יוצר בהחלט מאוד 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 גאון, שממש יצר בכבודו ובעצמו את הדמויות שאנחנו כל כך אוהבים, בובספוג ופטריק וסקווידוויד ומרק קרב וסנדי ופלנקטון. אז באמת, יום קצת עצוב, אבל בואו נהפוך אותו לשמח. אז נתבקשתי גם אני לבחור את אחד הציטוטים האהובים עליי מהסדרה הכל כך אהובה וגאונית, בובספוג נכנס מרובע, והציטוט הנבחר על ידי הוא... סקווידוויד, גמרת כבר עם הסידורים? גמרת כבר עם הסידורים? סקווידוויד, גמרת עם הסידורים? גמרת כבר עם הסידורים? גמרת עם הסידורים? סקווידוויד, גמרת כבר עם הסידורים? גמרת עם הסידורים? סקווידוויד, גמרת כבר עם הסידורים? גמרת עם הסידורים? גמרת עם הסידורים? סקווידוויד, גמרת כבר עם הסידורים? סקווידוויד, גמרת כבר עם הסידורים? אני יכול להמשיך לנצח. איזה יום שמח! שיהיה רק תמיד שמח. ביי.